קוראים לי איימן מכפר עין סאלה, עבדתי רוב החיים שלי במסעדות. התחלתי בכיתה ט', פרשתי מכיתה ט', יצאתי לעבוד במסעדות, התחלתי בשטיפת כלים, חודש, חודשיים, אני לא זוכר בדיוק, זה לפני. ונכנסתי למטבח, התחלתי ללמוד, אחרי זה עברתי למסעדה אחרת, ולקחתי אחרי מסעדה אחרת גם עוד מסעדה. עד שעליתי לטבחות כאילו, ותפסתי מקצוע, ותפסתי אחריות. נפגעתי פגיעה בעבודה, אספתי קצת כסף, בניתי את הבית קפה הזה, ואני חי ממנו. גזענות, תשמע, גזענות בכל העולם נמצאת גזענות. בצרפת יש גזענות. בין היהודים עצמם יש גזענות. יש ספרדים, ויש זה, ויש טופים, ויש זה, ויש ערבים, חלק מזה יש ערבים. גם. בכל המדינה יש גזענות. השלטון יכול לשחוט בזה, כאילו, יכול לשלוט בזה. ברור, מה? כמו שהוא שולט במגזר הערבי, הוא שולט בעבריינות, הוא יכול לשלוט בדברים האלו.